אהבה כמו שלנו נוגעת רק פעם אחת בחיים. בחיים כמו שלנו זה קשה להחזיק פה ביחד שנים. היא עושה לנו רעש ואז מלטפת כמו הגלים. היא יודעת לגעת ועד שהגעת לא נגעו בי שנים כמו שבי נגעת. את מה שבפנים לא יסבירו גם 1000 שירים. איך שאתה באת כל רגע איתך מנצח הכל בחיים. אהבה כמו שלנו נותנת ללב להרגיש באמת, לאהוב בכל רגע, לרצות את הנצח מבלי לפחד. היא עושה לנו שקט, לפעמים גם צועקת, בסוף זה נעים. היא יודעת לגעת ועד שהגעת לא נגעו בי שנים כמו שבי נגעת. את מה שבפנים לא יסבירו גם 1000 שירים. איך שאתה באת כל רגע איתך מנצח הכל בחיים. לא נגעו בי שנים כמו שבי נגעת. את מה שבפנים לא יסבירו גם 1000 שירים. איך שאתה באת כל רגע איתך מנצח הכל בחיים. אבא היקר שלנו. פיני היקר. אבא היקר שלנו. אבא אהוב. פיני היקר. אבא היקר, המון המון מזל טוב. סבא, יום הולדת שמח. מזל טוב סבא. סבא, מזל טוב. מה אפשר לאחל לך ליום הולדת? סבא, תמשיך להיות מאושר, לשחק איתי רמי, ובכל דרך שתבחר אתה תצליח. מזל טוב. אני חושבת שהמחמאה הכי גדולה שאפשר לתת לך זה שעד היום לא יודעים אם אתה חבר שלי או אבא שלי. שיהיה יום הולדת שמח, הרבה בריאות, אושר, הצלחה והנאה מהמשפחה ומכל מה שאתה עושה. המון מזל טוב. המון המון מזל טוב ליום ההולדת. סבא, אנחנו מאחלים לך שתמיד תישאר בריא ומאושר. שתמשיך להיות סבא טוב, שתמשיך לחייך וליהנות. מזל טוב. אתה אבא מהמם שתמיד דואג לכולם ושם את כולם לפניו. עוד 120 כ-20, נחת, בריאות, הצלחה, שמחה. אוהבים אותך המון, שתמיד תהיה שמח ומאושר. המון המון מזל טוב. תמשיך להישאר צעיר בנפש ומאושר. תמשיכו לבלות אתה ואמא ביחד. שיהיו לכם עוד המון המון שנים טובות. אושר, בריאות, זה הכי חשוב. המשך זוגיות מדהימה ומופלאה עם אמא היקרה שלנו. שתמשיך לעשות שופינג לא רק במחלקת הפירות והירקות ביוחננוב. יום הולדת שמח, המון המון מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך המון. לצאת לנופשים, ולא רק בים המלח. תגוונו קצת עוד מקומות בעולם. אושר, בריאות, הצלחה, שתמיד תחייך, שיחכה. שתישאר צעיר לנצח, תחייך יותר כי ממש יפה לך לחייך. אני מאחלת לכם שבאמת בשלב הזה בחיים שכולם גדלו וכולם בסדר, שתהנו, פשוט תהנו, תשחררו את הדאגות, תיסעו, תטיילו, תחוו. שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה, שתמיד תשמח את כולם, תעזור. מזל טוב. יש לך לב זהב, תדע, תלך בדרך שלך איזה שבא לך, ושתדע שכולם אוהבים אותך. תמשיכו ליהנות אחד מהשני,
אם אני חושבת על מה שמאפיין אותך ככה, אז בעיקר לחזור על דברים כמה וכמה פעמים. כשהייתי קטנה עוד הייתי שומעת את זה בריפיט כמה וכמה ימים אחר כך ובחלומות. אבל זה הקסם שלך. עד 120, הכושר, בריאות, שמחה וכל הטוב בעולם. מזל טוב, אוהבת אותך המון, יום הולדת שמח, מלא סוכריות, הפתעות, שתמשיך להיות הסבא הכי טוב, ואני אוהבת אותך, ומסרתי לך נשיקה. תמשיך ליהנות, לבלות עם אמא, כמה שיותר, והכי חשוב, שתהיה לנו בריא, צעיר לנצח, כמו שאתה, בגוף ובנפש. ולטייל כמה שיותר. מאחל לך הרבה הרבה אהבה ושלווה. אוהבים אותך המון. שיהיה לך רק בשורות טובות, ותמיד תשמח בשביל כולם. בריאות ונחת. תמיד למצוא את המבצעים הכי שווים. אף פעם אי אפשר היה למצוא אותך במבצע יותר זול. אתה תמיד מצאת את הכי זול, ומעולם לא היה חסר כלום. תמיד היה כמויות על כמויות של דברים שבמקרה תפסת במבצע. ואין מישהו שלא אוהב אותך, שיהיה לך עוגה, בלונים ובריאות. וגם אתה הסבא הכי טוב שיהיה בלון. הרבה בלונים, הרבה מתנות, הרבה שמחה, הרבה אהבה, הרבה אושר, הרבה בלונים ובריאות, והרבה סוכריות, והרבה נשיקות. תמשיך לבלות עם הנכדים, ועוד המון שנים טובות של אושר, של בריאות, של כיף, ולקחת ככה הכל ברוגע, כמו שאתם יודעים לעשות אתה ואמא. זהו. ואני אוהבת אותך מאוד, ואני מאחלת לך באמת הרבה מאוד שמחה. ושיהיה רק בשמחות. אנחנו אוהבים אותך המון, שיהיה לך אחלה יום הולדת. ואני אוהבת אותך, ואני מסרתי לך נשיקה יפה. אוהב אותך. אוהבים אותך. בוקר טוב לגבר האמיץ שלי, פנחס, לגבר האמיץ. אני מאחלת לך בריאות איתנה, שמחת חיים, הרבה הצלחה בעזרת השם, שנבלה עוד הרבה שנים טובות ונחת מהילדים. אז שיהיה לנו שנה טובה, שנים טובות ויום מבורך. אוהבים אותך. נשיקות. אוהבים אותך. עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה, גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגיד